זה כמעט שער, ובוא נראה את זה, הכדור חודר פנימה, 1-0, שלומי ארבטמן, שער בעצם טעות שם של השוער, של השוער על אירן אפללו ביציאה לקרן, קצת יותר מדי החוצה, עודף את זה, וארבטמן על הריבאונד בועט לא טוב, אבל מספיק טוב מכזה מרחק כדי להכניע את אפללו שכבר לא נמצא בשער, 1-0 חיפה, דקה 21, מכבי חיפה 1, חדרה גבעת אולגה, 0, כובש השער, שלומי ארביטמן. בוא נראה את רפאלוב עכשיו, מצליח למסור יפה את הוואטחה שמלקט את הכדור הזה מעביר אחורה. לא מספיק טוב, אשכנזי עודף, ומי אם לא, ארביטמן. כובש את השני. לא, זה היה קליבט. זה היה קליבט עם רגל שמאל. קליבט עם רגל שמאל. ככה, אתה יודע, מאוד דומה לגול הראשון. מאוד דומה, תנועה אופיינית שגם של שלומי, אבל היה במקום, כבש. אלישל מכיר את האיכויות שלו, זו הסיבה שגם הוא הכניס אותו. אז הנה, הצליח לו מה שלא הצליח מול הפועל תל אביב. כן, אבל מול הפועל תל אביב זה 15 אלף איש. פה, עם כל הכבוד, זה עדיין הממדים שהוא מכיר. יש שלבים בחיים. אוחיון. צריך לסור את זה אחורה, מאבד לרפאלוב, רפאלוב מעביר את זה חזרה לימין, 3-0, ליאו רפאלוב. יופי של פעולה. כן, אני יכולתי להגיד לבלם שליאו רפאלוב יעביר את זה חזרה לימין. דקה 27, ליאו רפאלוב עושה את זה כבר 3. תראה מה קרה מרגע יציאתו של ונטורה. ונטורה יוצא, מרכז ההגנה. כבר לא נראה אותו דבר, המנהיגות של בן דורה כנראה השפיעה שם, ושני שערים בעצם בשלוש דקות מאז שהוא יצא. טוב, אתה יודע, המשחק קצת ירד ברמתו. טוב, באופן טבעי. אפשר גם להבין, כן, אחרי 3-0, אף אחד פה לא רוצה גם לרדת ב-7 ו-8, מכבדים גם את היריב. אטיאס. כדור לאילוז. מנסה להעביר להם צעד, יש יופי של כדור, והקטנית בכדור חי, בוא נראה אולי שער, כן, 3-1, אטיאס, אבישי אטיאס, איזה בעיטה של אילוז. שער לקבוצת חדרה גבעת אולגה, כובש השער, אבישי אטיאס, הדקה 55, מכבי חיפה 3, חדרה גבעת אולגה 1. דקה 55, אבישי אטיאס, כובש את השער הזה. מבשל השער, צחי אילוז. אפשר להגיד שהוא מבשל השער, אבל לא באמת. נכון, אבל יופי של שער, של צחי. אולי עכשיו מכבי קצת ייתנו גז ויתחילו לשחק. הנה הזדמנות של קליבט עכשיו, 3-2. בוקרי לרגל ימין, כן, היה פנדל, לדעתי היה פנדל, ללא ספק. בוא נראה, הוא צריך גם לכבוש את זה לדעתי, בוא נראה. נראה אותו. כבש. בוקרי. שער. ביתה חזקה לפינה הימנית, דבלשווילי בא לברך, גם מוסון. אני אהבתי את מה שוולדימיר דבלשווילי עשה. בא אליו, כן. נתן לו את הכריכה הזאת. הוא יודע כמה קשיים יש לזר פה. אז בדקה 80 פחות או יותר, דקה 79. שים לב, הפסד אחד כמה אוויר מוריד מהמפרשים, וחבל. אבל כמו שציינו, הנה הסתיים המשחק. כן, אז 4-1, ארבטמן, קליבט, רפאלו ובוקרי בפנדל כבשו למכבי חיפה, אטיאס כבש את השער היחידי לחדרה,